החשוב, הרב אשר ברקו, שלימד פה בישיבה הרבה שנים, 10 שנים, ואנחנו מתגעגעים אליו, אז אנחנו שמחים שהוא בא, תלמיד נאמן של רבינו הרב ציודה. יש מאמר חז"ל שהרב ציודה היה משתמש בו הרבה פעמים, וקיבלנו מהרב מנהל חוברת שיעור בספר יחזקאל, קדוש לעולם קיים. אז נראה כמה דברים של הרב ציודה. הגמרא בסנהדרין אומרת כאן, התנא זה אליהו, צדיקים שעתיד הקדוש ברוך הוא להחיותם אינם חוזרים לעפרם, שנאמר והיה נשאר בציון והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו כל הכתוב לחיים בירושלים. אומרת הגמרא, מה קדוש לעולם קיים? הצדיקים לעולם קיימים. קדוש, ההגדרה שלו, שהוא לעולם קיים. אפילו אולי דברים שהרב ציודה בצעירותו, תפרשיין ב' הוא ערך את החוברות התרבות הישראלית, והרב חרלף, זיכרונו לברכה, שלח לו מאמר הד החיים הישראלים, שהרב ציודה יעבד ויערוך. בין השאר הרב חרלף כתב שם ככה: כל הערה והערה שאדם מאיר מדי פעם בנשמתו, כל הערה והערה, אפילו שנה באה אלא רק בתור אורה לבד וחולפת ועוברת לרגע, בכל זאת הנה היא אחת מנצחיות טבעיותם להניח איזה רושם בנפש. כמה שזה הערה שממהותה, מטבעה, ממהותה היא נצחית, אפילו שהיא מופיעה לרגע היא משאירה רושם בנפש. אז התאחדו סוף סוף כל אותם רשמים ביחד, ופרוטות, פרוטות הצטרפו לחשבון גדול, שחרב של הנשמה, זכות אזרח בגוף וכו'. וההגדרה הזאת שהטבע של הקדושה הוא נצחי, אומר הרב חלב, כדרך כל רגשי קדושה שבכל העלמם, אפילו שהם נעלמים אחרי שהם הופיעו, לא יוכלו להיות לבוא לידי אפיסה ועיבוד. הם לא הולכים לאיבוד. כי על כן קדושה נקראת שנצחיותה קיימת לעד. אז על המשפט הזה, על המשפט הזה שהקדושה נקראת קדושה, למה היא נקראת קדושה? שנצחיותה קיימת לעד. הרב ציודה שלח לו מכתב: חפצתי לדעת האם לדבריו בעמוד למדהי, כי על כן קדושה נקראת שנצחיותה קיימת לעד, יש לכבודו הרב חרל"פ, האם יש לך מקור אחר מלבד הגמרא בסנהדרין, מה קדוש לעולם קיים, אף צדיקים לעולם קיימים? עונה לו הרב חרל"פ בהדרים, ומה שכתבתי, כי על כן קדושה נקראת, למה נקראת קדושה? שנצחיותה קיימת לעד, מלבד המאמר שכתבת אתה, הנה בכלל כיוונתי למה שמבואר בזוהר הקדוש וכתבי האריז"ל, שכל קדושה מנחת רשימו. יש כאן שני צדדים. הרב חרל"פ מדבר גם מהערה, זה התוצאה. ההערה גם היא חולפת, היא משאירה רושם, זה התוצאה, ומה הסיבה? כי היא ממהותה של הקדושה שהיא נצחית. קדוש לעולם קיים. בשלהי ימיו של הרב חרל"פ הוא כתב בהסכמה לספר מזמירות ישראל: קיבלתי מאת האדמו"ר הגאון הקדוש מורנו הרב אברהם יצחק הכהן קוק זצוק"ל. ככה הרב חרל"פ אומר: קיבלתי. העד על האינסופיות ועל רוח הקודש, הוא כתב פירוש על תהילים מזמירות ישראל. אם רוצים אינדיקציה, עדות, שדברים הופיעו ברוח הקודש, שדברים הם אינסופיים, מה העדות לזה? זה מה שלעולם לא ייבש המעיין ואינם נשאבים לעולם ותמיד הם נוזלים. המעיין הוא מפקה, אבל מים בבור הם עומדים, צריך לשאוב אותם. המעיין לא צריך לשאוב, הוא מפקה. זה הסימן. שדברים של רוח הקודש הם אינסופיים, אז הם הולכים ומפקים, בונים בשמיים מעליותיהם, וכל אחד מוצא בהם טעם.
וכל מה שיותר משתשעים בו, יותר מוסיפים ברכה ותושייה. זהו לעדות נאמנה, כי ברוח הקודש מופיעים שאינו נשאב לעולם. אז קדוש לעולם קיים, ולא רק נשאר, אלא מפקד. לא רק לא. אפשר לתפוס נצח, עם הזמן דברים מתקטנים, אבל לא נעלמים לגמרי. לא, הנצח הוא מסוג אחר לגמרי משל הזמן. אצלנו חי וקיים זה שני דברים. חי זה דבר שמתבסס, וקיים זה עומד, בלי הסגל. אבל במידה האלוקית זה אותו דבר. קדוש לעולם קיים, מפקה לעולם תמיד. אותו דבר הרב, אחרי שהוא נכתב, שנה אחרי הכתב הזה, אז הרב רנן אומר עליו בהספד, זה כאילו לא אחד מהדברי תורה של הרב חרדה. זה כאילו מהות. השיחה האחרונה עם הרן, הרב יעקב משך עליו זצל על ארז דווי, אומר הרב רנן, דברי קודש נבחנים, מה האינדיקציה, איך מריחים שזה דברי קודש, בחידוש טעמה בכל רגע ורגע בתנועת החיים שאינה פוסקת. והנשמה, כוח חיוניותה אינו פוסק לעולם. זה השיחה האחרונה של האחרונה. ברגשי מחשבה אלו לוקח מאיתנו. יש פה שיחה של הרצוד על פרשת תרומה. מה זה קודש? המבדיל מקודש לחול. להבדיל ממה שייך לקודש, מה שייך לחול. הקודש זה מציאות גדולה וחזקה מאוד. קדוש לעולם קיים. הקודש זה מציאות גדולה וחזקה מאוד. יש עוד הגדרה לקודש, זה לא סותר. קודש מילה וגרמן, זה דבר עצמי. הערך של כל הערכים. כל הערכים ממנו נובעים. כאן יש הגדרה שהקודש זה המציאות הכי חזקה. יש אנשים שלא מבינים את השפה הזאת. עניין זה ממה הרצות. מסלפים, עקמים דברי אמת, ישנם כאלה פרופסורים, אנשי מדעה שמוסרים ידיעות וגורמים קלקולים וצרות. ישנם דברים שעומדים ברומו של עולם, בקודש. ואותם עמי ארצות חושבים שקודש זה בטלנות. קודש לא שייך לממשות של החיים. בדברי חז"ל, צדיק נקרא קושי. בריאה משונה, מוזרה. יש גמרא במועד קטן, כתוב שם גם על שאול. שיגיון לדוד אשר שר להשם על דברי קוש בן ימיני. שואלת הגמרא, שאול, קורא לשאול, שאול בן ימיני. וכי כוש שמו, ולא שאול שמו. אלא מה כושי משונה באורו? אנחנו רגילים לצבע אור מסוים, כי אנחנו גדלים באזור מסוים. בא מישהו באזור אחר אותו דבר, אבל הוא משונה באורו. אז אף שאול משונה במעשיו. אותו דבר גם אומרת על ציפורה, ועל צדקיה, וכל ישראל שנקראו בני כושיים. כושי הגדר שלו שהוא משונה. משונה. נשמע שלילי. לא, לפי הנורמות שלנו הוא שונה. הנורמות שלנו, אנחנו לא כמו שמדרגה של שאול. זה הגמרא הזו בקשר שהקדוש ברוך אומר לדוד, ששאול היא מדרגה יותר גדולה ממנו. אומר רש"י, מה זה משונה במעשיו? צדיק גמור. להיות צדיק גמור זה משונה. ולפי הרגלים שלנו. אומר הרב יהודה, צדיק נקרא בחז"ל כושי, בריאה משונה, מוזרה. אבל קודש זה יותר מצדיק. כי זאת הנורמה האמיתית. אנחנו לא נמצאים שם, זה נראה לנו משונה. כאילו זה פחות חיים, פחות מציאות. פרק האחרון מסילת ישרים הוא פרק הקדושה, המון מדרגות בקודש. יש חושבים, קדושה זה לא ריאלי, לא מציאותי. בגמרא בסנהדרין, והיה נשאר בציון ונותר בירושלים, קדוש יאמר לו. ושם בגמרא צריך לשמוע. צריך לשמוע, לפני שרוצה לדמיין. נקריא את המילים האלה בגמרא, נכין אותם. ושם בגמרא צריך לשמוע, שמיעה שלמה, בהירה. ברורה של דברי חז"ל. מה הקדוש לעולם קיים? הגמרא משתמש בזה כמשל. היא רוצה להגיד צדיקים לעולם קיימים. אחרי תחיית המתים. אבל נשתמש בזה משל. צריך לשמוע את המשל. מה הקדוש לעולם קיים? קיים זה מציאות. זה ממשות ריאלית. תוקף מציאות. לעולם קיים. קודש זה לא מיעוט מציאות, אלא תוקף מציאות. ריאליות ממש במלוא מובן המילה היא דווקא הקדושה. כמו שכתוב בחומש, ניתן קדושים כקדוש אני, אומר הרמב"ם במלכות סדרי התורה, הקדוש ברוך הוא המצוי האמיתי מכל המציאות. וכל הנבראים אמיתת הימצאו. זאת המציאות.
ומלא, כי קדושים תהיו כקדוש אני. אז גם הקדושה היא המציאות החזקה. חוזר עוד ועוד, כמו במערל, אומר הרב ציודה, נחזור ונחזור ונחזור עוד ועוד, אולי תבין משהו בארבע אמות נשגבים. אנחנו שייכים למיטת המציאות. אנחנו עמך בני בריתך, הדביקים בהשם אלוקנו. רב ציודה היה חוזר הרבה פעמים על הפסוק, ואתם הדביקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. שוב על העניין הזה. דבקות בהשם, אז זה פחות חיים. יותר ערך. ערך כל הערך. יותר אידיאל. אבל זה פחות חיים. אתם מדביקים השם. לא, חיים. מה תגידו? אבל זה הלכים שחיים. לא, כולכם. מה אתם אמרו, זה שאחר קראתי לבוא, היום, אתם מדביקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. שלמות המציאות, תוקף המציאות. שיחות של הרב ציודה לפרשת השבוע, אנחנו ביום רביעי, תצווה. תביא אליה פרוכת לכם מן הקודש ומן קודש הקודשים. קודש הקודשים הוא הלב, המקור, הנשמה. קדושה אין מובנה חולשה ובטלנות, עד הרבה, היא הביטוי החזק ביותר של מציאות. דברי חז"ל, קדוש לעולם קיים. קיימות היא מציאות. קדושה נמשכת מהקדוש ברוך הוא, ממקור הקודש, שהוא אמיתת המציאות. כל הנמצאים המציאות, הם אמיתת המציאות. זה נקודה ראשונה. למשל, כל זה דבר אותה, תן לומד זה. מה יפך מקודש, זה טומאה. אז יש בשיחות של הרב ציודה לקראת יום כיפור, שמדברים על טהרה ותשובה, על הגמרא משווה לפרה אדומה, בהכנה של כהן גדול, בפגישה של... טומאת מת היא הטומאה היותר נוראה שבעולם. למה? כי טומאה, אומר הקוזרי, זה... איפה שאני חיים? טומאה של היעדר חיים מהמקור האלוקי, מדבר שהיה צריך להיות מואר ולא מואר. הרב אומר לברשו, טומאה זה ההפך מרצון השם. והכי ההפך מרצון השם, זה המוות. טומאה של היעדר חיים מהמקור האלוקי, מדבר שהיה צריך להיות מואר ולא מואר. ספר הכוזרי ישנו בירור לגבי טומאה. עיקר הטומאה הוא בניגוד לקדושה. הטומאה מעכבת מגע עם הקדושה. פעם להיות שמח, לא דבר כהנים ומכנה את זה. אבל שפנים זה מעכב כניסה למקדש או אכילה עם הקדושה. הקדושה מוגדרת על ידי חז"ל כתוקף מציאות. קדוש לעולם קיים. והטומאה היא שלילת הפגישה עם הקדושה. זה הניגוד. הטומאה הכי חמורה, אבי אבות הטומאה כמחנה, טעמה ו... הוא הכי ההפך מרצון השם, הוא הכי ההפך מהמציאות, ההדר, המוות, ומגישה זה תוקף במציאות. פסקה ידועה בעבירות הקודש הזה, ישות הקודש, קטנות הדעת, שלא מתגלים להבנה יותר גדולה, היא קטנות הדעת ממך ערס פנימי, לא קל להשתחרר, זה ערס, וכל הזמן להתנקות מזה. קטנות הדעת מונח ערס פנימי שנדמה על ידו דמיונו, זה לא דעת, אבל קטנות הדעת חושבים שזה הדעת, אבל זה רק דמיון. נדמה על ידו שכל הנתקה מן החול אל הקודש, ככל שמתנתקים מן החול אל הקודש זה יותר עתי, יותר אידיאלי, יותר מגמה, אבל זה נדחי מן הייאוש אל האפסיות, מן הישות אל האפסיות. החול זה הישות, זה הממשות, זה המציאות. וכשמתנתקים מן החול, אולי יותר עתי, יותר אידיאלי, אבל נדחים מהישות אל האפסיות, זה קטנות הדעת. ועד פי שההודעה החיצונה מנגדת זה מצד קבלת האמונה שמסעדת כל כושר גם להשפע בקטנות. עד פי שאנחנו תגלנו ללמוד ולחשוב אחרת, מתחנכים, רוצים להאמין אחרת, אבל יש ערס שכל הזמן ככה אוחזים, שהקודש זה הכי הפך מהישות. אבל כל...
שכל המתקה מן החול אל הקודש, פוף. מאפסיות. כל המתקה מן החול אל הקודש היא פריחה מכבודן, מאפסיות אל היישוב, אל המילוי, אל הישות הכבירה והאיתנה, אל חיי החיים בעוצם מקוריותם והזרמת שפעתם ההומייה מלאת המנוחה והעוז. מאמר של הרב מהלך עידות בישראל. את הכותרת הרב ציודה נתן למאמר. מילה זאת דרך. מילה פלטונית. אצל הפלטון היו עוד כמה דברים רוחניים. אבל המושג אידאה הוא עניין ספציפי מיוחד. יש כאן מהלך, גישה. האידאה היא מין רוחניות. הדק היטב, דק שבדק. אבל לא ממשי. לשורש העליון של המציאות התחתונה. זה לא ממשי. לא. יש כאן מהלך, גישה, שהאידאה היא מין רוחניות, דק שבדק, שהרוחני הוא ממשי. מה שאנשים מכנים ממשי, אינו מתחיל מכאן. כל הממשיות נמשכת משלשלת, שלשלת פנימית רוחנית, היא לא סתם מגושמת. זה הממשי הפנימי הגדול. ואותו ממשי פנימי מתגלה מופיע אחר כך בסידור חיינו. החברתיים המעשיים. עוד מקום בשיחות של רצודה על תרומה. זה גם קשור לעניין המקדש, זה לא קודש. בצורה מושטת שהיא ממשית. לפני כמה שנים נכנס מישהו לישיבה כשהיינו עסוקים בבירור הלכה. עלו דברים, עמקותי עיון, סברות, עמוקות. הסברתי, זה במובן רוחני. אז הוא אמר, רוחני, אז זה לא ממש. ישבתי, ואם זה רוחני, אין זה ממש. זאת טעות יסודית. היסוד הרוחני הוא היסוד הרוחני הוא המתגלה בממשיות המציאותית. נקודה שלישית. גם במהלך כוחות הנפש זה כך. זה צניות וטהרה. אמר הפוסם של רצוז על צניות וטהרה בישראל. חוזר על היסוד הזה. הדבקות האמיתית נקבעת, הוא הולך ב... יש חמש תכונות שהן האופי היסודי של ישראל. מילים השם על החסדים, על זה באיזה הנביא, המחקים, תאמיני. זה החלה, כל הרבה, לא ישראל קדושים. אפילו לא חושב הקדוש ברוך. מה הוא הקטן? מה הוא צדיק וקדוש? גם שם זה מסתיים כבר. מתחיל מה הוא אחוז וחלות, וכו' וכו'. זה מסתיים מה הוא צדיק וקדוש, אבל תאמיני כן. הדבקות האמיתית נקבעת בדוגמתה של הקדושה העליונה. לא מה אנחנו מגדילים. קדושים כקדוש אני, מהו אף אתה? ומה ההגדרה אצל הקדוש ברוך הוא? תואר הקדושה הוא הקיום המלא והמשוכלל של המציאות. קדוש לעולם קיים, אף צדיקים לעולם קיימים. איך זה מתגלה בנו, לא בנפש שלנו? יש אור החיים הקדוש בפרשת ניצבים. שהטומאה היא תקיפת קומה. אבל הקדושה היא בנשיאת ראש וזקיפות קומה, כי היא תישא את ראש בני ישראל. בזכות מחצית השקל, קדושת הכלל. ההגדרה הזאת של קדוש לעולם קיים, אומר הרב ציודה מתגלה בשני דברים. גם בתכונות הנפש וגם בגוף. זה כבר כאן זה מגיע. יש סיפור בירושלמי על רבי יוסי בן חלפתא, טבל ביום כיפור, הדגמרא מתבטאת שם, הגוף הקדוש, הגוף הקדוש. קדושה היא תוקף המציאות, שלמות המציאות זה מגיע עד, כמו בסוף המסילת ישרים, עד הגוף הקדוש. גם כל ענייני הגוף והחומר מקודשים על ידה. ואותו דבר שייך גם לנפש.
שהצניעות והטהרה, הענווה, הם מביאים עוז, הם מביאים גבורה, הם מביאים תוקף, חיוניות ושמחה. כתוב בנציב, היו חיי שרה. מה זה חי? בידי שאומרים אמר, חי, מלא שמחה. לכן זה דחתה להיות בנבואה יותר מאברהם אבינו. על אף גורל החיים שלה. אז גם החוברת הזאת שיחות לספר יחזקאל שקיבלנו מראש הישיבה. יחזקאל מדבר אל הארץ. הנביאים מדברים אל העם. הוא מדבר אל הארץ, אל ערי ישראל הוא מדבר. אל ארץ ישראל הוא מדבר. קדושה זה מציאות. כמו שחסד לאברהם אומר, מי שאדם עולה לארץ, אז יש התחדשות נשמה. אבל זה רק עניין של מקום. כן. ישראל, הקדושה זה מציאות. הוא מביא כאן את הדברים המפורסמים של החתם סופר, פירותיה הקדושים. מקדושה זה מציאות, זה מגיע עד מה שצומח בקרקע הזאת. זה ביטוי תמציתי של החתם סופר, פירותיה הקדושים, אבל יש הבא, אותו דבר. במחה האחרונה, רק שם סימן יותר ארוך. נביא את אותם הרצילה. סלח. יש מקורות אצל גדולי ישראל שהרגישו בקדושת הבננות האלה, הגווניות האלה. קדושת פירות העץ ופירות האדמה שצומחים מתוך הקרקע הזאת, מתוך האוויר הזה, לא מוכרת כל כך. אבל זו עובדה של מציאות. כפי שהדבר נמצא במקורותיהם של שניים מרבותינו האחרונים, אצל חתם סופר נמצא לשון פירותיה הקדושים. אם כך אמר חתם סופר, כך הוא הרגיש. הוא ידע בבירור שהפירות קדושים. אלא בשנת שמיטה הדבר מגלה עוד יותר. כל דבר שמדרגות. חתם סופר כותב על קדושת הארץ ותנובת השדה. לפניו כתב את זה הבח על הטור, שאומרים להודות על הארץ ועל הפירות, וכי משה רבנו רצה להיכנס לארץ, וכי לכל פריה הוא צריך. אז הם שמחקו את זה, אבל אצל הבח מופיע באריכות עניין ערך הפירות והקדושה שיש בפירות. צריך להתרגל שזה לא סתם מילים באלמה. קדושת קרקע היא קדושה מציאותית. זה נפגש עם עניין קדושת המציאות. השיחה של הרצאות המתחילה מקדושת הפירות, קדושת הגוף, הוא אומר, זה נפגש עם הרעיון היסודי של קדושת המציאות. אנחנו התחלנו עם היסוד, הקדוש לעולם קיים, הגענו עד העניין הזה של קדושת הגוף, קדושת הפירות, קדושת הארץ. יש כאן בשיחה הזאת בספר יחזקאל איך הדברים נפגשים שבהלכה. יש בסוף חומש ויקרא איסור תמורה. לא יחליפנו ולא ימירנו, לא רע בטוב ולא טוב ברע. ואם אומר ימירנו והיה תמורתו יהיה קודש. מה פירוש המילה תמורה? תמורה מקודש לחול הוא שינוי בערך המציאות. זה דבר אחר. כאילו החלפת דבר בדבר אחר. אז כאילו רואים את זה באופן מגושה, חליפים. אנחנו רואים. אבל תמורה זה אותה בהמה. אתה מקודש, רצית לעשות אותו חול. זה איכות אחר, זה ערך אחר, אז זה לכאורה אותה מציאות. לא, קדושת הגוף היא ערך מציאותי. אף מי שבחוץ ונראה עם אותם קרניים ואותם מגליים. אבל זה בהמה אחרת. זה התחדשות מציאות. כן, הוא לגבי התחדשות המציאות של הקרקע החומרית הזאת, והאוויר החומרי הזה שיחזקאל הנביא מדבר אל הארץ, גם כשהוא מדבר על הגלות, גם כשהוא מדבר על הגאולה. יש בהמשך, בסוף פרק ז', יחזקאל, הוא מדבר על ובאו פרצים וחיללוה, הופכים את הקודש לחול, זה שינוי במציאות. יותר חריף מאשר לדבר, עושים עבירות. עבירות פועלות רושם, זה השתנה את המציאות. לא הקדושה הפנימית, היא קדוש לעולם קיים.
הגוף של קורבן אינו נראה גוף אחר מבחוץ, אלא אותו הגוף, אבל אין זה כל כך פשוט. הגוף של דברים קדושים, הגוף החיצוני של כל אחד מאיתנו, הגוף החיצוני, הוא גוף חיצוני של הנשמה, הוא גוף של הפנימיות, הוא מציאות אחרת. אף פעם שנראה מבחוץ אותו דבר. אותו חילוק קיים בין ישראל לבין העמים, ויחס לקדושת ישראל. ומי כאן דברים בהלכה, מהרב זצ"ל, בענייני רפואה, שקשור לקדושת הגוף של אדם ישראל. אז אנחנו בענייני תמורה. יש להם של תמורה. אסור להמיר. לא רע בטוב, לא טוב ברע. שורשי המצווה אומר החינוך. מצא הקדוש ברוך הוא להטיל, כי יש דין מיוחד. הצלחת להמיר את הקודש בחול, הקודש נשאר קודש. גם מה שרצית, שיהיה משהו אחר במקומו קודש, גם הוא יהיה קודש, שניהם יהיו קודש. והעירות מועטו יהיה קודש. זה דין מיוחד. אומר זה החינוך, משורשי המצווה שרצה השם ברוך הוא להטיל מורא בלב בני אדם בכל ענייני הקדש. שייך למורא המקדש. כמו שכתבתי בעניין הבית הקדוש וחילה, בסדר, ויקחו לי תרומה. שם תראה על צד הפשט, כוונתנו בחומר הגדול, חומרה הגדולה שראויה להיות, ראויה לנו לנהוג בקודש. ועל כן, כדי לקבוע בליבנו מוראה עניין הקודש, קבע בנו, בנפש, בתודעה, את גודל עניין הקודש, ציווה הקדוש ברוך הוא, לבן נשנה הדברים. מה אתה בעל הבית, המהנדס, נשנה את הקודש לחול. קודש זה עניין אלוקי. לבן נשנה עניין הקודש. לבן נשנה הדברים, אלא מכיוון שהיא נקדשה בהמה, תהיה בקדושתה לעולם. ולא נחשוב להפקיע מקדושתה ולהחליפה במה אחרת. ואם בכל זאת תוציא הדבר מפיו וממיר, תהפך מחשבתו בכל מעשהו, ותהיינה שתיהם קודש. כי הוא בא במעשיו להפקיע הקדושה, תהיה להפך. תתפשט יותר ותתפוס הכל. זה ממחיש לנו מורה הקודש, גודל הקודש. ההתפשטות הזאת של הקדושה. זאת אומרת, המשנה בתחילה תמורה, שאם הוא המיר, הוא לוקה. אז שואלת הגמרא, אמר יהודה מרב, בדף ג' בתמורה. אמר יהודה מרב, הנה ההלכה פה מתחולקים לשלושה נושאים. יש שלב שאין בו מעשה, יש כלאיים, ויש מחוסר מעשה וגיטין, עוד דוגמאות. כל הדוגמאות האלה רצו דם הזכיר. נתחיל עם השיחה הזו, ספר חזקיה. המשנה אומרת שמי שממיר לוקה. בגמרא דף ג' כתוב, אמר יהודה אמר רב, יש לנו כלל, אף שאין בו מעשה, לא לוקים עליו. כל לאו, אם יש בו מעשה כמו חסימה, כמו חסום שור בדישו ושם בכלי 40 יקנו, לוקים עליו. לאו שאין בו מעשה, לא לוקים עליו. שואלת הגמרא, אבל המשנה אמרה שממיר לוקה. אתה רץ רב, זה לא להלכה, זה לשיטת רבי יהודה. שרבי יהודה סבר שלאו שאין בו מעשה, לוקים עליו. אבל נותר לו לוקים ולסיבה אחרת שהוא לא ניתק לעשה, שהוא ניתק לעשה. אבל אחרי זה יש שם רבי יוחנן, רבי יוחנן חולק. רבי יוחנן אומר, גם לדידן שלאו שאין בו מעשה לוקי, לוקים על ממיר. הוא אומר בשם רבי יוסי הגלילי, כי יש שלוש דוגמאות יוצאות מן הכלל. אף בשם בהם מעשה, וגם דיבור לא נקרא מעשה, אבל יש מקורות שזה יוצא מן הכלל. זה הנשבע, והממיר, והמקלל חברו בשם. רבי יוסי ברב חנינה אומר, עוד דוגמה, גם מקדים, להפריש, תרומה לביקורים. אמרתי את ההפך. שזה מקדים, לא זוכר. מה צריך להפריש קודם? הוא החליף את הסדר. יש תמורה, תמורה פה. אף המקדים תרומה לביקורים. אבל אחרי זה בעמוד ב', וזה אומר מה, עכשיו צריך להשתמש בפועל הנושא של קדוש לעולם קיים, שקדושה זה מציאות,
רבי יוחנן אומר לתלמיד ששנה את הברייתא הזאת בשם רבי סיגיל, אופה, מה אמרו בשם רבי סיגיל? דיבור זה לא מעשה. דיבור זה כמו הותרת קורבן, לא עשית כלום, הותרת קורבן. מעשה זה מעשה בידיים. חל, חרש בשביל. דיבור, לאו שמי מעשה. ובכל זאת הממיר לכם, לא רק לשיטת רבי יהודה, כי למדנו ממקורות מיוחדים שהנשבע והממיר ומקלה חבר בשם ואף מקדים כבר ביקורים לוקה, כי יש מקורות מיוחדים שאף פי שאין בו מעשה לוקה. אבל רבי יחנן אומר לא תתנה ממיר, דיבורו אבית מעשה. בדיבור הוא עשה מעשה. אומר רש"י, הוא שינה מקודש לחול. זה מעשה, זה לא דיבור. כשהבהמה הוא רצה לשנותה מקודש לחול, זה כאילו במעשה ליצור בהמה אחרת, להפסיק את הבהמה הקודמת ולעשות מעשה אחר וליצור בהמה אחרת. אומרת הגמרא, שאם היה ממחליף ואם היה ממיר, היה זה שינוי במציאות. מבחוץ בעל החיים נראה אותו בעל החיים, בעל חיים. אך אם נתחלף ונעשה מקודש חול, עזוב עכשיו את הממיר, לא על ידי תמורה, לא על ידי דיבור. נגיד בעצמו, היה קורה כזה דבר, הייתה כאן בהמת קודשים, נעשתה בהמת חול. זה מציאות אחרת, זה בהמה אחרת. זה לא רק ערך אחר, איכות אחרת, אידיאליות אחרת. זאת מציאות אחרת. בהמת קודש זה מציאות אחת, בהמת חול זה מציאות אחרת. ובחוץ זה אותו בעל חיים. אם נתחלף ונעשה מקודש חול, יוצא מדברה שיש שינוי במציאות. אף בשבוע שהתחיל זה נראה אותה מציאות, שינוי בכל זאת. שינוי בקדושה הוא שינוי במציאות. כאן מגיעים לעומק ההבנה, הפנימיות, החיוניות של בעל החיים, של האדם החיים, מתגלה בגוף. יש בירושלמי ביטוי מיוחד, שמתאים לתלמוד של ארץ ישראל, הגוף הקדוש, מעשה ברבי סביב, חלפת אותו, טובה בצלם יום כיפור, יתלך מימר על אותו הגוף הקדוש בשוכח, גוף של... וחלפת. אצלנו בבבלי מופיע ביטוי פה קדוש, אבל בירושלמי כתוב גוף קדוש. יותר מזה, הפה שקבעו בדברי תורה פה קדוש יאמר דבר זה, אבל בירושלמי מוזכר הגוף הקדוש של תנא, של המורה, של נשמה קדושה. כך היא מציאות של הגוף של תלה או שור, הוא הוקדש קדושת הגוף למזבח. אז יש חלות אמיתית של דיני תורה, זה חידוש במציאות. אם אתה הקדשת בהמה לקורבן, נעשה מצב חיובי של עילוי במציאות, עילוי בקדושה, מעלים בקודש, עילוי בגוף. זה מציאות ממין אחר. בדומה למה שאומר החסד לאברהם, שמי שעולה לארץ אז הוא מקבל התחדשות נשמה. אותו דבר להפך, בשלילה, אותו בעל החיים, כמו שכשאתה מקדיש, מתעלה מכל לקודש, זה שינוי במציאות, כך להפך. אם היה בעל חיים קדוש, מוקדש למזבח, בקדושת מציאות, ואתה מחלל אותו מהקדושה, גם זה נחשב מעשה מציאות אחרת חדשה. אגב, אני רוצה להגיד, הרמב״ם בהלכות תמורה פסק שלוקה, כי זה אחד מהיוצאים לכלל. נשבע, ממיר ומקלל בשם, חברו בשם, יוצאים מן הכלל ולוקה. לכאורה משהו שהוא לא סבר כך. שהוא לא סבר שדיבור אבי מעשה. אבל מהירים שזה לא בדיוק. החינוך מביא את שתי השיטות. יש כאן פגישה של דברים שגם אבני נזר כתב אותם. אבל צודם מאיר כאן על תשובה של אבני נזר. יש כמה תשובות של אבני נזר. אחת נזכרת פה באורח חיים סימן תפ"ט. מסכת מכות דף כ"ב אנו פוגשים עובדה מעניינת מאוד. יש דין אסור להרביע בהמה עם בהמה אחרת שאין כלאי. אסור גם לחרוש בשור וחמור יחדיו. אסור להנהיג בהמה שור וחמור יחדיו. בקרון. מה הדין? יש לך שור אחד ופסולי המוקדשים. הוא היה קודש,
הוא נפסל למזבח, ואפשר לבדות אותו, ולפי רש"י גם פדו אותו, עכשיו שיטת אוסטרמה, שזה לפני פתאום. גם אחרי פדיון של פסולי המקדשים, אפשר לבדות אולי נפסלו, אבל גם אחרי שנפסלו צריך לבדות, וגם אחרי פדיון עדיין עשו מגזה ועבודה. אז יש פה צדדי קודש, עדיין עשו מגזה ועבודה, כי פעם זה היה קורבן, ונשאר קדושה שאסורה לגזה ועבודה. צד שני, זה נפסל ונפדל, אז זה חולין, אז זה גם חולין, קצת, גם קודש קצת, אפשר להגיד, קודש וחול. מי שמנהיג שור אחד בסולי המקדשים, כאילו הנהיג שור וחמור. גמרא במסכת מכות דף כ"ב, רש"י אומר, לא מצאנו מקור לזה, אבל רש"י מסביר שבסולי המקדשים זה קודש וחול, זה כמו שתי בהמות. מסכת מכות אנו מוצאים, פוגשים עובדה מעניינת מאוד ביחס למרביה ומנהיג שור פסולי המקדשים. מהו שור פסולי המקדשים? שור בעל חיים שהיה מוקדש למזבח ולקורבן, מזדמן שנפל במום, אי אפשר להקריב אותו למזבח. אם זה לא יצא לחולין, כיוון שהוא מוקדש למזבח צריך פדיון כדי שיצא. בינתיים מעורבבים בעל חיים זה קדושה וחולין. ככה עובדה המציאות, ככה ההלכה. אבל יש כאן עוד דבר משונה. אפשר להגיד, הוא לא קדוש, כי הוא כבר נפדה. אפשר להגיד, הוא לא חולין, כי הוא עשו גזע בעבודה. לא, יש כאן עוד, זה גם קודש וגם חול. זה לא רק בשאלה, גם בחיוביות, גם קדושה וגם חולין. לעת עתה בינתיים כך היא המציאות, שיש גם קדושה וגם חולין. מה שהרצידה אומר לעת עתה, יכול להיות שהוא הולך בשביל התוספות, שזה לפני פתאום. ואסור לא רק בגזע בעבודה, גם במעילה, נכון. לכן, מי שמשתמש בו, רותם אותו לעגלה או לקרון ומנהיג אותו, הוא מרביע אותו, חי המלכות. המרביע, אומרת הגמרא, שור פסולי המקדשים, לוקה שתיים. המנהיג בשור פסולי המקדשים, לוקה. איזה מלכות יש כאן? משום כליים. כאילו נוהג יחד שור וחמור. אמנם אין כאן שור וחמור. יש כאן שור אחד. אבל יש כאן שור שהוא קודש וחול. אבל קודש וחול זה שני מינים. שני נבראים, שתי מציאויות. ערבוביה, שני מינים בעלי חיים. שני מיני בעלי חיים. זה מעניין מאוד. מוזר מאוד. מפתיע מאוד. מה שהיא אומר, לא שמעתי ראייה מינה לדחו לי מקודשים כליים זה וזה, לא תאי מהו. אבל ככה הלכה פסוקה ברמב״ם. שמקבלים מלכות על זה. המנהיג, המרביע, שור פסולי המקדשים, לא כ... לכאורה כל מלכות על כליים, תנאי צירוף שני גופים, שור וחמור. כאן זה גוף אחד. אומרת הגמרא, גוף אחד הוא, והסורה כתוב כשני גופים. זה דבר מעניין. גוף אחד חייבים מלכות, כאילו היו כאן שני גופים. רואים כאן ברור את הערך המציאותי. צד קודש, צד חול, הם שני צדדים של מציאות, שני צדדים של אותו בעל חיים, שני צדדים של חיוניות. ושינוי בקודש לחול, זה שינוי במציאות, גם לחיוב וגם לשלילה, גם מעלים בקודש וגם מקודש לחול. אם אנחנו פוגשים את המושג כלאיים, אנחנו מכירים גם כלאיים בזרעים. לא רק כלאי בהמה, יש גם כלאי בגדים. אומר אבני נזר, יש לאדם אתרוג שהוא תרומה טמאה, אז הוא לא יכול לאכול, רק לשרוף אלינו. יש בעיה לארבעה מינים. אז הוא רוצה לתאר את הטומאה שבתרומה. איך אפשר לתאר טומאה בפירות? אפשר לזרוע. אז יש לו ייחור של אתרוג, ויש עליו פרי. את הפרי הוא הפריש לתרומה על פירות אחרים, ואחרי זה הפרי נטמע. אז יש לו ייחור, ענף, שהוא חולין, כי זה לא תרומה, זה עץ. הענף הוא חולין, והפרי הוא תרומה טמאה. הוא ישתול באדמה את הייחור, יצמח, אז יהיה טהור. אז התרומה תהיה תרומה טהורה, שנמצאת לאכילה, אפשר יהיה... אז מכיוון שזה ראוי לכך, כבר עכשיו הוא יוכל לטול בזה ארבע מינים. כך אומר, שואל אבני נזר. אומר הבן שלו, השם ישמואל, אבל אסור, זה כליים, בגלל הגמרא הזו. כותב אבני נזר על הבן שלו, דברי פי חכם חן. גם בכלי בזרעים יש כזה דבר. אתה שותל תרומה וחולין, קודש במדרגת תרומה וחולין, אתה שותל כלאיים. אסור, אסור לשתול. מה הדין, שואל רבי מנחם זן בהשם יקום דמו. יש לאדם אתרוג, לא יודע, ציור, חצי תרומה, חצי חולין.
כן, אפשר, הוא קורא שם על חלק מה... אז לכל זה יתרוג כליים, יתרוג המורכב. יש בעיה, לקראת יתרוג המורכב. מה זה לא נקרא? זה נקרא כליים. אבל הבעיה בארבע מיני, לא מדובר כאן שהוא שוטל כליים. יש אתרוג המורכב, הבעיה זה לא איסור כליים, זה שייך. זה לא אתרוג. אבל כאן זה שני מיני אתרוג באתרוג אחד. אתרוג קודש ואתרוג חול. זה שני אתרוגים באתרוג אחד. אתרוג קודש ואתרוג חול. אבל אני חושב שהרב ציודה התכוון לתשובה אחרת של אבני אליעזר. כי הדברים מתחילים ממה שהרב ציודה כתב עוד הרבה לפני השיחה הזאת במשפט כהן. שעוד כהן, הרב דן בסוגיה הזאת של אף שאין בו מעשה, שתוסות אומר במציאה דף צדי, לאף שלא תחסום שור בדישו, זו הדוגמה הקלאסית, לאף שיש בו מעשה, משם לומדים. אז מחלוקת רבי יוחנן בריש לקיש, מה דין הוא חסם בהמה, בדישה שהיא לא תוכל, הוא חסם אותה בצעקות, לא במקריל. חסמה בקול. רבי יוחנן אומר לו, כן, הקימת שפתיים אבי מעשה. שואל תוספות, הרי במסכת תמורה אנחנו אומרים דיבור לא נחשב מעשה. ממיר זה יוצא מן הכלל. אומר תוספות, לא, רבי יוחנן לשיטתו. רבי יוחנן אמר שדיבור אביד מעשה. דיבור עושה מעשה. כשהוא עושה מעשה. מתי נחשב דיבור עושה מעשה? או באופן גשמי. שהוא מכה, צועק עליו במה ולזה, אוכל בלי, היא דשה בלי לאכול. הדישה בלי אכילה זה עשייה מצורפת לצעקה שלו, הצעקה שלו יצרה את העשיית דישה ללא אכילה. או בדברים רוחניים, הוא עושה מחול קודש או מקודש חול. אז זה דיבור שהתוצאה שלו אומנם לא נראית בחוש בעיניים, אבל היא מציאות קודש, זה מציאות אחרת, לא חול. אבל הרמב"ם לא פסק ככה. הרמב"ם אמרנו שלא פסק כמו רבי יוחנן, ובכל זאת הוא פסק בחסימה שהקימת שפתיו ומעשה. אז הרב דן שם, שיטת הרב המגיד, ליישב את זה לא מפרס. הרב הביא שם עוד שיטה של הריאה, הריאה זה ספר החינוך. ספר החינוך כותב במצווה ריש מלך, ולא תיקום ולא תיפור. לאל כזה. מה הדין אם הוא נקם ונתן? נקמה ונתירה זה, אני לא אשאיר לך את המגל כמו שאתה לא השאלת לי את המגל. אז אין לו קים עליו זה, לפי שם בו מעשה. כלל זה יהיה בידך, אומר החינוך. כל מקום שנאמר לאף שם בו מעשה, לוקים עליו, אף על פי שעשה בו שום מעשה. בדרך כלל זה לאף שם בו מעשה. במקרה שפניך, עברת את הלאו, עשית מעשה. בדרך כלל הלאו הזה עוברי מנועק שבעולם על ידי אי עשייה. עברת במקרה שלפניך עם עשייה. אז אולי במקרה הזה כן, תהיה למלכות. אומר החינוך, לא. כלל זה יהיה בידך. כל מקום שנאמר לאף שם בו מעשה, לא לוקים. אף פי שעשה בו שום מעשה, אין לוקי עליו. שאפשר לעבור על הלאו בלי מעשה. תזכור דבר זה בכולם, כי דבר ברור, אין צריך לשנותו במקום אחר. זה חוזר על עצמו במצווה צדי ד' ולא ישבו בארצך פן יכתירו אותך לי, עובדי עבודה זרה בארץ ישראל, גם על ידי מעשה, הוא מחר, הוא מחר עם מעשה לפעמים, גם לא לוקח, כי זה בדרך כלל בלי מעשה. שואל הרב ציודה בהערות למשפט כהן שם, שיש עוד שלוש מצוות, אחת, שין סמך אלף אסור למכור מעשר בהמה, זה קורבן שלמים, אחרי שהוא עבר תחת השבט, תחת הסירי, עם קודש להשם, אסור למכור אותו. וכן חרמי כהנים אסור למכור, מצווה שינון חד בחינוך. וגם בתף מוכלמת ג' אסור למכור, איפה תואר לא תתאמר בה, לא תמכרנה, לא תתאמר, תחת השירים. גם אם לא מסתדר בסוף, אחרי שהוא מגלגל עם ה... לא מסתדר שהיא מתגיירת וניסית לו, אבל לא אחזיר אותה לגויות, למכור אותה בחזרה, חס ושלום. בכל הדברים הללו החינוך כותב שלא לוקר, הוא מביא את הרמב״ם, מה שלא אנו מעשה, המחירה לא הילה. מחרת חרמי כהנים, זה נשאר שלך. מחרת מעשר במה, נשאר של ההקדש. מחרת איפה תואר, היא לא חזרה להיות של, של קודם. לא אנו מעשה, לכן לא לוקר. שואל המתחת חינוך במצא תפקף ואב, למה החינוך היה זקוק לנימוק שלא אנו מעשה? מוכר בהמה, מעשר בהמה לא אנו מעשיו, אפילו אין מעשיו, המחירה הייתה מועילה. אבל מכיוון שאפשר לעבור עליו על הזה, על עליו הזה בלי מעשה, זה שיטת החינוך, גם אם במקרה היה מעשה לא לוקה. עוד פעם, למה החינוך היה צריך לנמק שמחירת חרמי כהנים לא מועילה? לא עשית כלום, לא עשית. אמרת שאתה מוכר, עשית מעשה קניין, לא הועיל, הבעלות לא עברה. למה צריך את הנימוק הזה כדי להגיד עליו שם במעשה? לאף שם המעשה שיטת החינוך שלא לוקים גם במקרה, היה מעשה.
אומר הרב צבי יהודה, לו יצויר שאנו מעשיו, לו יצויר שהמכירה הייתה מועילה, אז לא רק בעלות הייתה עוברת, הקדושה הייתה מתחללת. זה חרמי כהנים, זה קודש, זה מעשר בימה, זה קודש. זה יפת תואר שכבר התגיירה, זה קדושת ישראל. ועל ידי המכירה, זה לא רק עברת בעלות דיני ממונות למישהו אחר. אם המכירה מבחינת הבעלות הייתה מועילה, אז לא רק דיני ממונות היו כאן. אז הקודש היה נעשה חול. אז יש בו מעשה. על פי הגמר בתמורה שדיברו אביב מעשה. עכשיו כותב בהערות לסימן קוף קפה במשפט כהן, והוא מביא בסוגריים, דוגמה בסוגריים, שם זה בסוגריים. אחרי זה יהיה מילואים להערות. כאילו נושא לעקוב. הרב צבי יהודה מזכיר את העניין של כליים, זה הנושא השני בסוגריים. הנושא הראשון, הלכות לאו שם בו מעשה. אז הוא מביא תמורה וכל הדוגמאות שהזכרנו, דיבור. שהוא יוצר מחול קודש, או מקודש לחול, זה מעשה. זה הנושא הראשון. בסוגריים הוא מזכיר את הכלאיים. יש גם מצוות ראייה. למדנו אתמול, הרב כותב בסוגיה של אמירת קורבנות לפני עלות השחר. אז הרב דן בנושא של להוציא את חברו, מי שלא בר חיובה, הוא מביא תורי אבן. שתור אבן עושה זה קל וחום, ולא שחצי אבן חצי בן חורין, לא יכול להוציא את עצמו, בשופר, אומרים גם במגילה, לא יכול להוציא את עצמו. אומר הרב, זה כמו להוציא אחרים, כי חצי עבד חצי מן חורין, הוא קדושת ישראל, עבד, זה לא כל כך קדושת ישראל, אולי אפילו פחות מזה, אז יש פה קדושה וחולים מעובבים זה בזה, זה כמו שני בני אדם, אומר הרב. אומנם הוא רוצה להוציא את עצמו בשופר, אבל זה כמו להוציא את מישהו אחר, כמו שני בני אדם. אותו דבר אומר רב צבי יהודה א' התואר. איסור מכירתה לשיטת הרמב"ם זה אחרי גיור. והגמרא אומרת בגיטין, מקדיש עבדו לעבד עם קדוש כאמר. בלשון לאדם, אדם אומר אני מקדיש עבד. הוא לא התכוון להגיד שהוא מקדיש עבד, אלא עם ישראל קדושים. הכוונה אני רוצה לשחרר אותו, אני רוצה לעשות אותו ישראל. שתחול לו קדושת ישראל. אז רואים שעבד זה חסרון בקדושת ישראל. אז ממילא, אלה שלושת הדוגמאות, מכירת חרמי כהנים, מכירת מעשר בהמה, או מכירת גיורת בהלכות יפת תואר, זה בעצם להפקיע את הקדושה שבהם. אילו היה הנו מעשיו, אז זה גם היה נקרא לב ששבו מעשה, כי זה נקרא דיבור בענייני קודש שעביד מעשה. כל זה הערות למשפט כהן. אחר כך יש מילואים להערות. כל שינוי ערך רוחני של דבר הוא שינוי במציאות ממשותו וחשוב מעשה. כן מקדיש בעל מום למזבח. אם הקורבן הוא כבר קדוש, ואתה מטיל מומום בידיים, מטיל מום בקודשים, לוקה. אבל מה הדין? זה בהמת חול, עם מום. ואתה מקדיש בפה, בהמה שהיא בעלת מום. כתוב ברמב"ם שלוקה. אתם יודעים על המקור של הרמב"ם, הלכות סיסורי מזבח. אומר החינוך על זה, נוהגת בכל מקום ובכל זמן, כל העובר עליה והקדיש בעל מום אפילו בזמן הזה עבר עליו זה, ומן הנראה שלא יהיה בזה מלכות לפי שאין בו מעשה, הוא רק דיבר. מילא אם הייתה במעט קודשי אם אתה מטיל במום בידיים, לא אוקיי. כן. אבל היא בהמה בעלת מום, אתה רק מקדיש בפה. החלת עליה קדושה, חסרה. החלת עליה קדושה, שיכול לזה קדושת קורבן שלא ראוי להקרבה. החלת זה קדושה, אני לא יודע להגיד, הקדושה היא בעלת מום. החלת על הבהמה, שהיא כבר בעלת מום, קדושה שלא תוכל להיות קרבה למזבח. אז מסבור, רק דיברת. מנה נראה שלא יהיה בזה מלכות, לפי שם או מעשה. אבל ראיתי הרמב"ם זיכרונו לברכה שכתב, המקדיש בעל מום לוקה. אומר החינוך מה המקור של הרמב"ם, הוא משווה את זה לממיר, ממיר, כמו שבממיר כתוב בגמרא בתמורה, אמר רבי יוחנן, דיבור עביד מעשה, אפילו שרק דיברת שהקודש יכול, רק דיברת, זה שינוי מציאות. אז אותו דבר, להקדיש בעל מום, אני מכניס פרשנות בחינוך, היא לא כתובה, שבזה דיון, לכם משנה, אז ככה, והרצית פה מזכיר שני צדדים, לא נכנס לי.
עד, עד פרטי הדבר, אבל החינוך אומר שמקור הרמב״ם שמקדיש בעל מום לוקה, זה כמו ממיר. אולי יעשהו כממיר שיש בו מלכות. ואף משם בו מעשה, שזה וזה הקדשו. כשעוסקים בהקדש, זה מציאות. ואליו נשמע, אומר החינוך אל הרמב״ם. ותורה נבקש מפיהו, כי מלאך השם צבאות הוא. והדרכה של הרמב״ם ככה להתבונן. שבהקדש זה מציאות, אז הדיבור עביד מעשה. אז הרמב״ם מרחיב מה שלא מופיע בגמרא, בגמרא מופיע על ממיר, הרמב״ם מרחיב על, על מקדיש בעל מום. זה במילואים להערות. כלומר, מהדורה השנייה של המשפט כהן. וכן מסעתי ביסוד העניין אחר כך, במנזר ונעזר חליבי צימן קופים חד קופים תף. גם השיחה, כשכתבות, מוקלטות, ספר חזקה, הרצידור אומר, פלא שהמנזר לא הביא את הדוגמה הזאת, של כלאי. שדבנזר אחר, תשובה קודם הזכר נתה באורח חיים, בהלכות ארבעה מינים שיש לאדם אתרוג של תרומה טמאה. שהמנזר שאל, שם זה בהלכות ארבעה מינים. אפשר להפוך את התרומה הטמאה לתרומה טהורה על ידי שאשתו ליחור עם פרי והוא יתאר את התרועה. אז הוא אמר, הבן שלו, השם ישמואל, אסור, זה כלאיים. אבל שם בן עזר לא הרחיב את היסוד הרוחני הזה שקדושה זה מציאות. הוא דיבר על הלוכה. כמו שיש הלוכה שמרביעה שור פסולה המקדשים, כך יש הלוכה שאסור לשתול כלאיים של תרומה טהורה עם חול. פרי עם ענף. פרי תרומה עם ענף. אבל צודם, כתובי מפורש, הוא מתכוון לתשובה באבן העזר. זה נושא שלישי בהלכה של מחוסר המעשה. כתוב בגמרא בגיטין, במשנה בגיטין, התורה אומרת, וכתב ספר כתוב, כתב לספר כתוב ונתן לה. צריך לכתוב כבר על תלוש. אם הוא כתב ומחובר וקצץ ונתן, הגט פסול, כי הוא מחוסר קציצה, מחוסר מעשה. צריך להיות אחרי הכתיבה, נתינה. מה הדין נשאל, התלמיד של אבן העזר, חלקת יואב? היה איזה מקרה שהגט הגיע ליד האישה, היה בעיה בשמות של הגיטים. במקום הזה השמות לא טובים. אם תלך עם הגט למקום אחר, שם השמות בסדר. שם קוראים להם אחרת לבעל ולאישה. אז הוא יחמיר שזה נקרא מחוסר מעשה. מחוסר הבאה, והוא הביא גמרא בנזיר, שצריך לגלח במקום הדוד. הנזיר מגלח את שערו במקום הדוד, כי אם הוא יגלח מקום אחד, ואחר כך יביא, ואחר כך יביא נניח על הדוד, מחוסר הבאה זה מחוסר מעשה, והוא רוצה לדמות לגיטים. אומר לו, אבן עזר, זה דין מיוחד בנזיר. תחזור לעניין שלנו. מה נקרא מחוסר מעשה בגיטין? המושג מחוסר מעשה נזכר בעוד שתי הלכות, בגמרא בחולין, שנה בחולין. גם לגבי כיסוי אדם וגם לגבי ראשית הגז. בכיסוי אדם כתוב ושפך וכיסה. אבל אם זה שור, אם זה בהמה של הקדש דמים, הוא שחט בשעה שזה הקדש דמים, אחר כך הוא פדה, אז אין דין כיסוי אדם. יצא להיות בשפח וכיסה ולא שיהיה מחוסר מעשה. ואם הוא פודה את הקודש, זה מחוסר מעשה. אומר אבן עזר, מה הבעיה? האמת זו שאלה של הרבי יצחק הורוביץ, המחותן של הנדב ביהודה, מסביב לשאלה של הגט מקליב. לא משנה. זה קשה שבית מאיר מביא. יש דין בגט, אפשר שהגט יהיה כתוב על נייר של האישה, ואחר כך היא תקנה לבעל והוא ייתן לה. זה לא נקרא מחוסר מעשה. שינוי בעלות. זה לא כמו לקצוץ ממחובר. אם הגט כתוב לנו חובה וקוצצים אותו, זה שינוי מעשה בגט. אבל אני צריך להביא בעלות על הנייר, שיהיה בבעלות הבעל, אומר הרן בגיטין, זה לא שינוי מעשה. שאלו בציקלי המבורגר, למה, מה ההבדל בין חוסר פדיעה? גם פדיון, קודש לחול, זה שינוי בעלות, קודם זה הבעלות של הקדש דמים. פדית אותו, זה בבעלות של מי שפדה. למה בכיסוי אדם ובראשית הגט? כבש של פסולה מוקדש, של הקדש דמים. אין בו דין ראשית הגז, כי הוא מחוסר פדיעה, ושפר וכיסה, אם זה הקדש דמים, זה מחוסר פדיעה, מה הוא סך הכל עשה? העביר בעלות מהקדש דמים לבעלות של אדם רגיל.
למה בגט זה לא מחוסר מעשה? ובכיסא ידיים וראשית הגט זה כן מחוסר מעשה. אומר החתם סופר וגם אבן עזר, ביה זה לא רק שינוי בעלות. בעלות זה לא שינוי בדבר, הדבר הוא אותו דבר, הוא בבעלותי, הוא בעל הפרט, בעלותו, הוא בהפקר. בעלות זה לא החפצה של הדבר. יש לאנשים בעלות על הדבר, זה לא שינוי בדבר, אבל הדבר עבר, בעלותו עברה מאחד לשני. אבל לבדוק מקודש לחול זה שינוי בדבר עצמו. אך הקושיה מקרא לטה, שהרי בראש תמורה אגבי ממר, הגמרא אומר בדיבורו, התעביד מעשה. כן, המקדיש בעל מום למזבח לוקה. מה הייתה עם, כמו שכתב עליכם משנה. להקדיש בעל מום, זה כמו שיש בהמה, ואתה מטיל במום בידיים. בדיבורו, בענייני קודשים, עביד מעשה. הוא מביא עוד ראיה מהחומש, ישר מהחומש. אומר, מנה זה מקרא לגבי עבודת יום הכיפורים, ועשה הוא חטאת. ועשה הוא חטאת, יש שני סעירים. אתה מטיל גורל, ועשה הוא חטאת. שואל אותו בתשובה, בתגובה, חלקת יואב, התלמיד שלו, טוב, הוא גורל, זה מפתקים, זה בידיים, זה לא בדיבור. אומר לו, אבנר, זה לא נקדקת בדבריי. מה שהשיב מעלתו, ועשה הוא חטאת אין ראיה, כי הוא עושה, עשה הוא חטאת על ידי מעשה של גורל, לא נקדק בדבריי. אני כתבתי שזה מעשה בגופו. ברור שהטלת גורל זה מעשה. אתה עושה מעשה, בתקין. אבל השאלה אם זה חל שינוי בבהמה, זה העניין של אביד מעשה. עשה הוא חטאת, בעברית, עשה הוא חטאת. זה לא מה אתה עושה, אלא מה נעשה בבהמה. היא נעשית חטאת. יהיה בדיבור, יהיה בהטלת גורל, זה לא משנה, בפר בידיים. השאלה אם נעשה בבהמה, היא נעשית חטאת. היה צריך להיות כתוב, ויחדו לחטאת, ויקדישו לחטאת, בדיבור או בגורל. לא משנה, איך אתה עושה, זה הטכניקה, בפה או בגורל. אבל מה אתה עושה? הבמה נשארת בהמה, אותם קרניים, אותם... רק היא מוקדשת, זה עניין ערכי. היא מיועדת ל... כמו מה שראינו בתחילת השיחה, שהרצידה אומר שפרופסורים, אמרצי, חושבים קדושה זה רק מה צריך לעשות, האתגר שצריך. לא, זה מציאות, ועשה הוא חטאת. אם זה רק מה צריך, אז יהיה כתוב יחדו ל... לשון הכתוב, ועשה הוא חטאת. אני כתבתי שם הוא חדה ומעשה בגופו מטבעת ועשה הוא. הגרלה אינה בגופו. גופו לא מתחדש, רק ההקדש. מורח שההקדש לבד ומעשה. קיצור, זה התשובה של אבן עזר. אז יש לנו שלושה עניינים בהלכה. אני רוצה להזכיר בהערות למשפט כהן. בהתחלה, את העניין של בסוגיה של אב שם במעשה, את הממיר ואת המקדיש בעל מור. בסוגיה הוא מזכיר את הכלאיים. במילואים להראות, הוא מרחיב לזה, הוא שולח לאבן עזר שעסק בסוגיה בגיטין של מחוסר מעשה. והוא מתפלא שאבן עזר, תשובה שלמה, הוא בא לוכח את היסוד הזה, שקדושה זה מציאות, שינוי. בין קודש לחול או בין חול לקודש זה מציאות, אפילו אם זה על ידי דיבור. פלא שאבן עזר לא הזכיר את הסוגיה של כלאיים. הזכרנו עיני הדיבור, אתמול קיבלתי בדואר חוברת על רב יצחק וינוגרד. בדיוק התכוונתי לדבר על זה, כשידעתי שאני בא לפה. אז סיפור. היה פה אחד הכינוסים בחול המועד תש"ם, בפסח. אז אחרי הכינוס הלכנו לרב ציודה, לבית הרב. לקבל ברכה. בסדר, לקבל ברכה. אז פעם לא שבאנו מפה, לתורת חיים. אז הוא סיפר שני סיפורים, אני לא זוכר אותם בדיוק. אחד על ויצחק וינוגרד, אחד על עוזר חפשטיין, נכונה לברכה. ויצחק וינוגרד היה כבר מאוד זקן. לא, בעצם אומרים שהוא לא נפטר זקן, לא מסודר לי הסיפור. אבל שהוא לא היה כל כך בישיבה, היה שם למעלה, אז גם נהיים מסוכים, גם ממשיכים לישיבה. קדושה מיוחדת. אבל לא הבאתי, יש מכתב של הרב חרלה לבן של הרב שמעון וינוגרד. סיפורים על ויצחק וינוגרד פה. לא יודע, אני עסק בחוברת. על השיחות על שקידת התורה של הרב יצחק וינוגרד. שאחרי שיחה כזאת, הרב חרלה פה אומר, רצנו, עפנו לחזור לגמרא. רק מהשיחות שלו על שקידת התורה. בעפיפה הוא קורא לזה.
אז הרב צידר סיפר ש... לא יצא מהבית, אבל רק להסתכל עליו. היו מחכים, במקרה ראו אותו, יצא ליטול ידיים, אז היה עם גיאור, לא היה בבית, לא יודע בדיוק. איזה מקלה כזאת עם תארה. אם היה נוטל ידיים, יוצא רגע ליטול ידיים במרפסת, מסתכלים, ומזה שואבים רשמים של קדושה, כי ידעו מאיזה תדמות של יצחק וינוגרד. אבל הסיפור העיקרי שרציתי, זה הסיפור השני שהוא סיפר. רב זר אפשטיין שהיה גיסו. אז יש ספרט של ארצות הברית לבן ישראל, חצי הראשון ממנו מופיע בחוברת הזאת שהגיעה אליי אתמול, אבל יש שם קטע שלא... ענייני דיבור, אני זוכר את ארצות הברית. נראה לי שהסיפור רק זה, שהוא היה רגיל ללמוד את מדרש, אחר כך הוא עבר ללמוד בבית, בערב, כי... הגיעו התקהלויות. זאת אומרת הביטוי ביידי של ארצות הברית, אני לא זוכר בדיוק, לא להתקהל, היה לו ציווי, לא להתקהל. וזה מופיע פה בספר, בנבואות ישראל. עוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד ביום. כך נמשך והתפשט לו, לרב זר אפשטיין, מתוך קביעות התורה הפנימית המרוכזת. היה לו, כנראה, קידת התורה מאוד מרוכזת, פנימית, כמו דברי תורה בסתר, ירח בסתר, ריכוז פנימי. מצד שני, הייתה לו הערת פנים. מתוך קביעות התורה הפנימית המרוכזת בהערת חן החסד של עדינותה האמיתית. אלה שתי התכונות. מצד אחד, קביעות תורה פנימית מרוכזת, מצד שני, הערת חן חסד של עדינות אמיתית לכל גווני ההשפעות שסידרו במשך השנים. מעיקר, גם חוסן אומץ זה של קביעות התורה המוצקת, כמו האופי האישי של העדינות הנפשית הגדולה, כאילו, חוסן, קדוש לעולם קיים, חסין, קדוש. חסינות של שקידת התורה, חסינות של אופי. מצד שני, אופי עדין. האופי האישי של עדינות הנפשית הגדולה, אז מזה חייב לו את ההסתייגות המעשית מכל הסתמכות בעסקי ציבור. כך מעיקר, אבל בסוף, כשהיה צורך, הוא יצא לעסקי ציבור עם כל האופי הזה. רק המשפט הזה, וכך העיר גם לתלמידיו, בהחזקת המשמרת של הגידול בתורה. אתם רוצים לשמור את הגידול בתורה? איך המשמרת של הגידול בתורה? לא להתקהל. אני לא יודע איך זה הולך ביידיש, ארצי לא סיפר לנו את זה ביידיש. לא להתקהל. כלומר, להיזהר למנע מיני קהל. למה? לפי חשש שהתעכבות על ידם, ההתקהלות הזאת מעכבת, יש לחשור שמעכבת, ממלוא הגידול השלם של שיעור הקומה התורנית.